כיף, כן. מחשבות על הגירה, אז מה אם זה עושה לי רע? אני אוהבת לדמיין אותי במקום אחר, למרות שזה לא בהכרח אומר שהכל יסתדר. יהיו לי חברים חדשים, אז מה אם אני אתגעגע? שהשיער שלי לא יהיה נפוח, ושגם בקיץ תהיה קצת רוח. אתה בטוח תבקר אותי הרבה, אז מהעין האש שבינינו תחבר? לעשות איתך אהבה זה לא דומה לשום דבר, האור שלי הופך לסוכר כשאתה נגמר. Yeah.